כן, תודה רבה, אביתר, אבל אתה יודע מה? יש לי איזה משפט אחד שאני לא מצליחה לבטא אותו. בואי, אני אעזור לך, בשביל זה אני פה, מה זאת אומרת? אז זהו, שאני מתאמנת, אבל זה קשה לי. זה הולך משהו כמו... ביד, יד, בדיום ספייד, הערב. ברד, ירד, בדרום ספרד, הערב. ברד, יד, בדיום ספייד, הערב. תנסי עוד פעם. ברד, ירד, בדרום ספרד, הערב. שוב. ברד, ירד, בדרום ספרד, הערב. סוף סוף תפסיק זאת. סוף סוף תפסיק זאת. ברד, ירד, בדרום ספרד, הערב. אלי, הצלחנו. אלי, הצלחנו. עכשיו שנית. מה שם ירד. עכשיו שני, מה שם יד?